מורה מיכה, תשאיר לנו משהו. איזה חמודים אתם. אז ילדים, בואו נעשה שמח. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. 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 מה זה פורים בשבילך? פורים בשבילי זאת הזדמנות לעשות דברים שאתה לא עושה ביום רגיל ולהביא את עצמך בצורה מיוחדת. מה את הכי אוהבת בפורים? שמח, לכל אחד יש מקום ליצירתיות וזהו, פשוט ממש כיף. מה זה פורים בשבילך? חג של שמחה, של אחווה, של חברות, של לאהוב אחד את השני. פורים זה שבירת שגרה, יציאה קצת מהמסגרת, כיף, הנאה ובעיקר חג בשבילי. הפורימון הזה הולך להיות הפורימון הכי טוב שהיה אי פעם באריאל ובארץ בכלל. אין פורימון כמוהו. אומרים שבזמנו מה שהיה בשושן הבירה בפורים המקורי זה עולה על הפורים ההוא המקורי של שושן הבירה. מה זה פורים בשבילך? יום כזה לשחרר מה אתה הכי אוהב בפורים? אוי, את המשלוחים מנות. שלום, למה התחפשתם? זה קצת מסובך להסביר, בוא נגיד במבי. למה התחפשת? נמר עסקים. למה התחפשת? לדילר. שחקן פוקר. מה פורים בשבילך? וואו, זה חג של הצלה, חג של שמחה. וואו, משהו מדהים באמת. מה פורים בשבילך? בשבילי פורים זה חג של שמחה, זה חג שאני יכולה להפוך למשהו שאני לא תמיד בחיי היום-יום, אם יש לי איזשהו חלום או משאלה, וכיף בבית ספר. למה התחפשת? אנחנו התחפשנו צוות ח' לחיל חינוך חובה, עפות לניצחון. זהו. חייבת לומר שהתחפושות שלכם וואו. מאוד מקורי. ממש. לדעתי ראשונית. אף אחד לא עשה את זה קודם. כבר מאז הקורונה אנחנו חוגגים את פורים בקמפוסים נפרדים. נכון. בקורונה לא יכולנו לקיים את האירועים ביחד ולכן נפרדנו לכל קמפוס חגיגה משלו וראינו שהילדים מאוד אוהבים את זה ולכן אנחנו משתדלים לתפור את הפעילות בהתאם למה שהילדים אוהבים ולכן עשינו את זה גם השנה ככה. מורה מיכה, תשאיר לנו משהו. איזה חמודים אתם. אז ילדים, בואו נעשה שמח. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. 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 מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. המקום השלישי הם הוא, היא,
במבי. במבי. וואו, חשוב. עוזביות מביאל. במקום הראשון, עם התחפושת הכי שווה, הכי טובה. אני צריכה להיות שומע. ויהי בימי אחשוורוש